חברים, כאן דיקפריו בסרטון חדש. והיום אנחנו הולכים בעצם להסתכל על בן אדם שמתחפש לשיח ומפתיע אנשים ומפחיד אותם. בוא נראה. יואו, הם שמו לב הבנות האלה. זה בעצם בגרנדה, בספרד. בעיר גרנדה. יואו. איך רק הבנות... בוא נראה אם הוא יצליח להפתיע איזה גבר. הילד. או ילד או נשים יפחדו ממנו. או, האישה הזאת הולכת לפחד. מה זה? זאת אמא שלו נראה לי. זה אמא והילד שלה. זה מתיחה ממש חכמה. אפילו פה הגבר פחד, לא האישה. עוד שנייה. אוקיי, יש לנו זווית אחרת. זה ענק. או, הילדה הזאת הולכת לפחד. אסור לעשות את זה, אבל לאנשים מסכנים, הם יכולים לחטוף התקף לב. יואו, עוד שנייה הפיל את הטלפון. הוא הפיל את הטלפון. בלי מגן, לא היה לו מגן גם על הטלפון. יואו. בהתחלה חשבתי שגברים לא יפחדו מזה, אבל מסתבר שכן. רק ילדים ונשים. יואו. זה הכי מטורף שהיה עד עכשיו. וואו. זה ממש תחפושת טובה. איפה אני יכול לקנות את זה? אני רוצה גם לקנות את זה, לעשות את זה בארץ. לעשות נתיחה כזאת בארץ. תנו לייק ותגיבו אם אתם חושבים. אם אתם רוצים שאני אעשה את זה בארץ. יואו. זה היה מוכן לתת לו מכות, זה. מה זה? למה הוא מחופש ככה? הנה, הילדה הזאת שמה לב לפני זה, היא שמה לב. אבל מה עם המצלמה? הוא מחביא את המצלמה? איך הם לא רואים את המצלמה? הנה, זה מוציא את הטלפון, רוצה לקחת תמונה איתו. הם רואים שזה, תראו, כשהם עוברים, הם שמים לב שמשהו לא תקין עם זה. הם שמים לב שזה בן אדם. וואי, זה ענק, זה ממש מצחיק. וואי. או, זה חזק להפיל אשכרה ענף אמיתי עם עלים ואז להפתיע אותם. אבל זה דרך זה מתיחה טובה, כי אנשים צוחקים מזה, אנשים... זה מצחיק אנשים, הם מפחדים ואז הם נקרעים מצחוק. יואו, הוא עוד שנייה נפל. הוא עוד שנייה נפל שם, ראיתם? או. יואו, עם הצ'טה, עם סכין, מה זה?
יואו. נראה לי, אבל אם מישהו עושה את זה בארץ, מישהו נותן לו איזה אגרוף, לא בקטע רע. אבל כאילו זה הספרדים, הם אירופאים יותר, הם נחמדים יותר. בארץ, לדעתי מישהו היה יכול להתעצבן גם. דיוס מיו. אלוהים ישמור בספרדית. יואו. חשבתי שבהתחלה הוא יודע שזה מישהו בתחפושת. הילדה עדיין מפחדת. אוי. לסקנים אבל זה לא טוב, כי יכול לעשות להם התקף לב. אבל אחרי זה אנשים צוחקים. יואו. אני לא מבין, הם באים לגעת בזה כי... והם לא בטוחים שזה... חשבתי הם באים לגעת בזה כי הם רואים שזה בן אדם. הילדים הקטנים לא פחדו, אבל האמהות כן. אני מת. איזה מצחיק זה. קיימת שזה ממש מצחיק, אני ממש נהנה מזה. וואלה, אנשים צוחקים, אני באמת מרגיש שבארץ אנשים התעצבנו. למרות שבארץ אתם יודעים המצב שונה. יש לו מלא חבר'ה, הוא הולך להפתיע 800 אנשים בסוף. וואי, זה ענק. זה ענק. מעניין אותי אם הבן אדם הזה מתישהו הביאו לו איזה בוקס או משהו. או שקרה כאילו משהו לא טוב, ניסו להריב איתו או משהו כזה. יואו. הם שמים לב, אנשים שמים לב שמשהו לא תקין. זה הוקלט בתקופה של הקורונה נראה לי, כי כל הזמן מסתכלות. אופה, אלה לא פחדו אלה. לא יודע מה זה אפילו. תרשמו בתגובות אם אתם יודעים מה זה. לא הייתי בספרד בחיים, אז אני לא יודע. יואו. כן חברים, אבל תודה שצפיתם. אם אתם רוצים עוד סרטונים בסגנון הזה, תנו לייק ותירשמו לערוץ ותרשמו בתגובות מה חשבתם על הסרטון ואיך אתם הייתם מגיבים אם זה היה קורה לכם. נראה אתכם בסרטון הבא.